בן. אז אני מקדיש את זה, את הסיום הזה של מסכת תענית, לזיכרונו של לברכה של ניצר הופמן שנהרג שבוע שעבר, קצין משלדג שהייתי אצלו בהלוויה יחד עם יובל, שיהיה עלייה נשפטו וחיזוק למשפחה שלו. אמן. אז לסוף מסכת תענית, נדבר קצר על... יש משנה שאומר שאין חג יותר גדול מאמצר מראש על הברית. אין חג יותר גדול מיום כיפורים וט"ו באב. אז מה מיוחד בט"ו באב? ככה נסיים הגמרא. נותן כמה סיבות שט"ו באב נחשב כחג יותר גדול מכולם. איזה שישה סיבות נראה לי. חמש. מה הראשונים? אחד... שניהם זה חג האהבה. אוקיי, טוב. שנייה, אני מוצא את זה. פסקו מלמות ותן מדבר. מה? כן, לא, הפסיקו למות בדור שבמדבר, והורידו את השומרים ש... ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט שמנע את האנשים מלהגיע לעלות לרגל לירושלים. הפסיקו לאכות עצים למערכה, כלומר שהיה להם מספיק ו... פיטרו שבט בנימין לבוא לקהל. נכון, נתנו לשבט בנימין לבוא לקהל ונותן עכשיו... פיטרו שבטים זה בזה. כן, ונתנו לשבטים להתחתן זה עם זה כי לפני כן לא היה מותר כי פחדו שלא יהיה הפרדה בין השבטים בגירושה שלהם. אז הסיבה, והסיבה האחרון זה נקרא לחג האהבה. אז כל הבנות, בנות ירושלים, בנות ישראל יוצאות ו... שואלות כלי לבן ויוצאות לחול בקרבים. נכון, וכתוב, צנה, מי שאין לו אישה נפנה לשם. אז מי שלא היה לאישה הלך לשם לפגוש שם את הנשים יחסות שבהם היו אומרות. בחור וכו'. תנו רבנן, יפיפיות שבהן מה היו אומרות? אני ממש אהבתי את הגמרא הזאת, את הסוגיה הזאת, קצת מצחיק לי. יפיפיות שבהן מה היו אומרות? תנו עיניכם ליופי, שאינו איש אלא ליופי. אז מי שהיפה אמרה, הכי חשוב זה יופי. נכון, מיוחסות שבהן מה היו אומרות? תנו עיניכם למשפחה, לפי שאין האישה אלא לבנים. מי שהיה מיוחס היה אמר, אנחנו הכי חשובים, תבואו אלינו כי הכי חשוב זה מה שיוצא. הייחוס. מכוערות שבהם, מה היו אומרות? מי שהיה מכוער, מי שהייתה מכוערת, מה היא אמרה? קחו מכככם לשום שמיים, ולבד שתעתדונו בזהובים. כאילו... בואו אלינו ותשים לנו כאילו תכשיטים ואנחנו נהיה יפים גם. אמרו לבירה, אמר רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול וצדיקים ויושב ביניהם בגן עדן וכל אחד ואחד מראה באצבעו שנאמר ואומר ביום ההוא הנה אלוקינו זה קיווינו לו וישינו זה השם קיווינו לו נגינו בשכה בישועתו. זה השם קיווינו. מה? מראה באצבעו, זה השם קיווינו. נכון. אז הדרן הלך בשלושה פרקים וסליקה למסכת תענית. אבל הכי חשוב לא אמרת, שאיפה זה היה כל זה? בגבעת הראל? למה זה היה במסכת תענית? כי זה היה בגבעת הראל, תחת בגבעת הראל. מקלבונה. מגבעת הראל עצבו והסתכלו עליהם עובדים. מגניב. מבנות ישראל, שעוד בלבן. מכוערות בלבן. איזה קלבונה. כן. למה למדת תענית? בגלל זה. למדתי כי אפשר לסיים את זה תוך המילואים שלי. לא יכלת לסיים את זה בבולטימור. יוני, יש לך עכשיו מסכת מגילה, יש לך זמן, אחי, ואחרי זה פסחים גם, אחי, הכל טוב. אג'ון הלך מסכת תענית ואג'ון אכלן. דעת אכלך מסכת תענית ודעת אכלן. לא נשנשי מנוח מספס תענית ולא נשנשי מנון. לא באום העדין ולא באום הדעשי. יהיו אותם בניך מאלוהים ומאבוסים ושישו עושה מנוסינו בעולם הזה. זה אם אנו לעולם הבא, אני בא פאפה, רמי בא פאפה, נחמן בא פאפה, אחי בא פאפה, אבא רואים בא פאפה, רפרם בא פאפה, רוקיש בא פאפה, שולחה בא פאפה, אדו בא פאפה, דורי בא פאפה, הרב ועד נבלגנו סביבית ועוסך בפינו וכתיו סמך בייס ישראל, ונהי אנחנו מצאצויינו מצאצוי צאצויינו מצאצוי עמך בייס ישראל, כולו נביא שמך ובדונתי שבו יש לך לשמוע,
מרווייץ חכמני מצמסך כי לעולם הילי, הילי בי, צלמים בפתח הלמן לא יבוש. לעולם לא ישך וגודך וגיבום כי יישון לברכתו אדני עומדים בפתח. אמן, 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 סלב ואין. מדהים אנחנו לפניך נדהינו בהיבסינו. ששמת חלקנו ביושבי ביס המדרש ולשמת חלקנו ביושבי קרנוס. שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בתהילים. אנו אמנים והם אמנים. אנו אמנים מקבלים סוחר והם אמנים ואינם מקבלים סוחר. אנו רוצים והם רוצים. אנו רוצים לבאי העולם והם רוצים לבאר שחס. שנאמר בתורה אלוהים תורדים לבאר שחס. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח באחריות כל בניך אמר והי. בשם שעזרתן לסיים מסכת סאניס. כן תעזרנו להשכיל מסכתוס וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד ולעמיד לשמוע ולעשות ספרים את כל דברי תלמוד תורסך ויעבור. וזכוס כל התנועים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לי וזרי ושלו סמוש התורה מפי ומפי זרי וזרי זרי עד עולם ויזכיים בי. ויסעלך תנחה אוסך ושוכבך תשמור עליך והחיצוסה היא תשיחך. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך. שנוס חיים, אורך יום, בימינו, בשמאל, או שבכבוד, אדוני עוז נעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אמן. אמן. שם. שם. לא, לא. שם? ימינה. טיפה ימינה. ימינה, ימינה. ומבני קארט ירושלים ולשכלל היכלי לגבי ולמכר פולפונה נוכרו נערו ולעשובה פולפונה דשמי אל האשרי ויאמנית פוד שבריקו במלכותי ביקורי וחי יחלון וימי חולן וחי לחו בייס ישראל ועד ולא בזמן קורי ומירו אמן ואיזה שמי חולן ואיזה שמי חולן ואיזה שמי חולן ואיזה שמי חולן אמן. קדימה לרקוב! אל תשכח.